נציבי יום בלחש. אמן ואמן. דוד בן דליה, זיווג הגון מקפז, מהרה בעזרת השם יתברך, אמן ואמן. רפואה שלמה, עריכה, מזל בציביה, וחזרה בתשובה שלמה לכל משפחתה, ויוצאי חלציה, אמן. אלוהי נשמת סעדה בת שודיה, מנוחתה עדן, בתשובה לכל יוצאי חלציה, מהרה. 22 במספר, אמן. לרפואה שלמה לעדה בת סלימה ולמציאת בית במהרה, שיענה על כל הצרכים הרוחניים והגשמיים, אמן. הפלא ופלא, אהבה בשנאה. אב ואם אוהבים את בניהם באותה מידה, בכל זמן ובכל מצב. אלא, כאשר אין הבן מתנהג כראוי, האב מסתיר אהבתו מבנו, ואילו האם אינה מסתירה אהבתה, גם כאשר בנה אינו מתנהג כשורה. כך זה בדרך כלל. מבואר בספר תורת המגיד ניצבים רית. מאידך בדברי הגאון מבילנה, דברים י"ג זן, מבואר, כי האם אוהבת את בניה יותר מן האב. דהיינו לא בשווה. תמיד האמא אוהבת יותר את הילדים מהאב. כידוע, אהבת האב לבנו היא חזקה לאין ערוך מאהבת הבן לאביו. הסיבה לכך, מפני שלאדם הראשון לא היה אבא. ממילא לא היו לו בגנים רגשי אהבה לאבא. ואותם גנים עברו לכל יוצאי החלציו. אך בנים הרי היו לאדם הראשון, שעליהם היה לו רגשי אהבה. וזה עבר בגנים לכל הדורות הבאים, שלכל אב יש רגשי אהבה לבניו. כך כתב בעל תוספת ברכה יתרו כף יוד ב', הוא הבן של ערוך השולחן. אהבה בין בני זוג. אהבה מרובה, שימו לב, לא תאמינו, לא תאמינו. אהבה מרובה בין בעל לאשתו, אם האהבה מרובה בין בעל אשתו, עשויה למנוע הריון מהאישה. כך כתבו המלבים בתורה והמצווה בראשית למד א', באמרי פנחס, בראשית ויצא. וזאת הסיבה הם כותבים שרחל הייתה עקרה מחמת האהבה מרובה שיעקב אהב את רחל, שנאמר ויאהב יעקב את רחל. אז כדי לזכות לפרי בטן צריך שיהיה לבעל איזה הקפדה מועטה על אשתו, ואף זאת בשביל איזה מצווה, ולא חס ושלום קטטה. זאת אומרת, אם הוא יראה איזה מצווה שהיא לא עושה בדיוק, או יש לו הקפדה, או זלזול קל, או משהו זה, שם יקפיד קצת ויגיד לה, היי, היי, ככה. לא כמו שאמרתי, רק בשביל להבין. קורא ואדם שונא את רעהו ללא כל סיבה ומבלי שהיה ביניהם דין ודברים. למה? לפי שאחר ימים יהיה ריב ומצא בין זרעם, ולכן למפרע מזלו של זה בשנאה עם זה, וקצת שנאת דבק בלב האבות. זאת אומרת, המזל של האדם יכול להרגישו את העתיד שיקרה בין זרעו לזרע השונא. כמו כן קורה
ונכנסת אהבה בלב אדם לרעהו ללא כל סיבה. מדוע? כי אחר זמן זרעם יתחתנו זה עם זה, ומזלם יודע מכך, וריח האהבה דבוקה בלב האבות. מדהים. כך מובא בספר חסידים, סימן תתרחץ'. לפעמים נכנסת אהבה בלב שני אנשים, זה כלפי זה, למרות שמעולם לא הכירו ולא ראו זה את זה. הסיבה לכך, מחמת שהיו שכנים זה אצל זה בגן עדן. זאת אומרת, הם בגלגול עוד פעם. ועתה בבואם ביחד, נתעוררה בהם אהבה ישנה שהייתה בהם בגן עדן. כך מבואר בספר נועם אלימלך, פרשת ויהי. ועכשיו משהו מדהים. האהבה העזה ביותר היא אהבה שאחר השנאה. כך כותב החתם סופר, פרשת במדבר. הוא אומר כך, המחקרים אמרו, אין אהבה כאהבה שאחר השנאה והמחלוקת, כמו המשכן אחר העגל. איך הם רצו כולם לתת מכספם בדי ואותר, ואיזה אהבה נכנסה בין ישראל לקדוש ברוך הוא. זה אחרי השנאה. כמו כן, שהיה מרובה זה עם זה, תמעיט את האהבה. הוקר רגלך מבית רעיך. לא להיות מצוי, אפילו אתה אוהב מישהו, אל תהיה מצוי אצלו כל הזמן. כי שהיה, מרובה ממעיטה את האהבה. ואילו הרחקה זה מזה, תרבה את האהבה. כמו שאמר רבי מאיר. למה התורה הרחיקה את האישה מבעלה? בימי נידותה, כדי לקרב אותה אצלו. אז כמה שיש הרחקה, אהבה מתרבה, כמה שיש יותר מדי שהייה יחדיו, זה גורם הרחקה. וכך כתב אור החיים הקדוש בבראשית כ"ט ל"ד. בדרך הטבע הוא אומר, היות בתמידות עם אחר, תמעיט האהבה. והרחקה זה מזה, תוליד האהבה. כששניים אוהבים זה את זה, אין נקב המחט צר להם. וכשהם שונאים את זה, העולם כולו אינו רחב דיו לשניהם. זאת אומרת, כשאוהבים ממש, יכולים לדחק אפילו בתוך חור של המחט. וכששונאים, אפילו זה בקצה עולם, זה העולם לא מספיק רחב בשביל להרחיק ביניהם, אתה מבין שהשנאה ככה תרד קצת או משהו. אתם מכירים את הילדים שאומרים, הוא עבר לידי, הוא נשם לידי, הוא נשם עליי. כך כתב בעל מגדל עוז, בעליית הבחינה. אין נקב המחט צר לשני אוהבים, ואין רחב העולם די לשני שונאים. אם ברצונך לדעת אם אדם מסוים אוהב אותך או שונא אותך, כלל יהיה בידך. כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. מה המים הללו? אתה נותן אותם בכלי ומסתכל בהם, והם נראים לך. אתה משתקף, אתה רואה.
כך לב האדם לאדם. אם לבך טוב לחברך, גם ליבו טוב אליך. ואם לבך רע אליו, גם ליבו רע אליך. כך כותב הגאון מבינה. ועכשיו שימו לב, מה יכול להפריד בין חברים טובים מאוד? שני אנשים, בני אותו מעמד, גם אם הם בעלי מידות טובות, אבל אם כעבור זמן, ישתנה מעמדם, כגון שאחד מהם יהיה עשיר, פתאום אחד גדל בעשירות, הם ישנאו עמוקות זה את זה. כך כתב אור החיים הקדוש בספרו מאור החיים עוד מהם. וכך הוא אומר, שני אנשים טובים בעשירים אוהבים זה לזה. אם במשך הזמן מתגדל אחד על חברו או אחד יורד מחברו, מהטבע שישנאהו שנאה גדולה. אהבת אחיו. האהבה והחיבה שיש לאדם כלפי אחותו היא גדולה יותר מהאהבה והחיבה שיש לו כלפי אחיו. כך כותב רש"י ביבמות סמך ב', בגעגועי אדם רבין על אחותו, דהיינו מרובים על אחותו יותר מן אחיו. כך אומר רש"י, ומתוך כך נמצא הנושא בת של אחותו מחבב את אשתו. למה? כי אוהב את אחותו. זו הבת של אחותו. אז לכן הוא נושא את הבת. אהבת השם. אדם שבפתע פתאום מתעוררת בליבו אהבה לבורא יתברך מתוך שמחה. באותה שעה לא ישוחח עם שום אדם בעולם עד לאחר שתצא השמחה מליבו. כך מבואר בספר חסידים סימן תשעג. אדם שנפל לו בליבו פתאום שמחה ואהבה לשם לא ידבר אז עם שום אדם עד שתצא מליבו. נו, ואדם שרוצה לזכות לשני עולמות, עולם הזה ועולם הבא, יש נוסחה. קבל את הכל באהבה. כך מבואר בספר היכל הברכה. והוא אומר בבראשית רש נון חת. שמעתי ממורי הבעל שם טוב, שאמר לאדם אחד, תקבל כל הבא עליך באהבה, ואז יהיה לך עולם הזה בעולם הבא. והשיב לו, שיתפלל שייתן השם יתברך כוח לקבל הכל באהבה. אז הוא אמר לבעל שם טוב, אז תתפלל עליי. שאני אוכל לקבל הכל באהבה. מה ישיב לו בעל שם טוב? אמת אמרת, צריכים להתפלל על זה. שאדם יוכל לקבל כל מה שניחת עליו באהבה. נו, איך מגיעים לאהבת השם? אדם שמשתוקק להגיע לאהבת השם, יקיים מצוות בידור רב, יותר מכפי שדורש את ההלכה. כך כתב בעל דעת חיים. גם חיזור אחר מצוות שאין חייבים בהם מן הדין, בכוחן להביא את האדם לעבוד את השם מתוך אהבה. כך כתב החתם סופר בדרשות. אדם שמתפלל, ותוך כדי תפילתו נופלת בליבו שמחת השם באהבתו, דע כי השם חפץ לעשות רצונו. וזה שנאמר, ויתענג על אדוני, ויתן לך משאלות ליבך. כך מבואר בספר חסידים תשע"ג.
אדם שאוהב את חברו בכל נימי נפשו, הוא ידע את מחשבות ליבו הטובות והרעות. כך כתב בעל נופת צופים באות קוף קף וב. שאדם אחד אוהב את חברו מאוד, בא לו במחשבה המחשבות שחושב חברו, אפילו מחשבות רעות, חס ושלום. זה מסביר או חברותה או מיטותה, או חברותה כחברי דאיוב או מיטותה, שהם היו אוהבים אחד את השני, וכשהוא חלה, כשקרה לו כל הצרות, הם הרגישו שלושתם, כשהיו כל אחד בקצה האחר, מרחק אלפי קילומטר ממנו, וכולם באו, לא היה טלפונים, ולא שלחו להם יונות, ולא כלום. הם באו. זה עובד ככה. אם אינך רוצה לאהוב אדם, שאתה מתקשה לאהוב אותו, תעניק לו מתנה כלשהי, ותראה באופן פלא, תתחיל להתחבר אליו. מה ההסבר? כשאתה נותן דבר מה לאדם אחר, חלק ממך נמצא אצלו. ואז ההתייחסות שלך אליו כאל חלק ממך. ואת עצמך אתה לעולם לא שונא, לא? אז ממילא אם חלק שלך נמצא אצלו, אז אתה תאהב אותו ולא תשנא אותו. כך כתב בעל נאות ישראל, פרק ממזן עוד כך. אם שני בני אדם אוהבים זה את זה אהבת אמת, איש למען רעהו, לא למען עצמו, אז הקדוש ברוך הוא יפנה מכל עסקיו, ויחשוב רק להטיב לשניים האלו. שהרי אמרו ריבותינו זכרון לך, אדוני ציל לך. כל מה שאדם מתנהג, ככה הוא ממשיך על עצמו מהשם יתברך. לכן, אם יש עת צרה לאדם, טוב לו להתחבר באהבה גמורה עם רע אחד, או יותר, כמו חברי דיוב. ועל ידי זה יחשוב הקדוש ברוך הוא לטובתם, וינצל. כך כתב ערבי נחל, פרשת מקץ, סמכי. מהי האהבה הכי גדולה בעולם? האהבה הגדולה ביותר, אין למעלה ממנה, היא אהבת החיים. כך כתב על ספר המאמרים, תרנ"ה דף ע"ב. אהבת החיים היא יותר מאהבת כל התענוגים. אלא שבאהבת החיים אין תענוג והתפעלות. מפני שזה תענוג תמידי. ותענוג תמידי אינו תענוג. לכן אין לו התפעלות בזה. אבל זאת האהבה האמיתית. שאדם חולה על עצמו. אוהב את עצמו. אין כמו אהבת החיים. אהבת התורה. אדם שרוצה לרכוש אהבת תורה, לא תאמינו. ישתדל ללמוד בזמנים שאין לו פנאי ללמוד או אין לו חשק. כך מבואר בספר דמשק אליעזר על הזוהר דף עין ג' להרב מקמר. הוא אומר שכל חמדת ואהבת התורה ומה שליבו חפץ מאוד בלימוד תורה, הוא קנה לעצמו דווקא מאלו העיתים שהיה יכול לפתור את עצמו בתירוץ מספיק שאין לו עתה פנאי ללמוד, והיה מתגבר אז עוד יותר ללמוד. וזה הוא אומר שהוא שמע מהרב הצדיק מוהים מעיר סקאלי, זכרונו לחיי העולם הבא. מי שיאמר ברכת אהבת עולם במתינות, מעומק הלב,
ומתוך תשוקה לזכות לתורה, יש בכוח זאת להכניס בלב האומר, וגם בלב בניו, אהבת תורה אמיתית. כך מבואר בספר כנסת יחזקאל, עמוד קוף למד א'. וכך יעץ הגאון רבי אהרון לייב שטיינמן לשואלים אותו מנוחתו עדן. ועוד הוא אמר, הרוצה לזכות לאהבת תורה אמיתית, יברך ברכות התורה בדקדוק, במתינות ובכוונה רבה. ושנאת חינם, כתוב בפסוק, כי יפלא ממך דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין, ובין נגע לנגע, דברי ריבות בשעריך. אם אתה עומד ומתפלל, מדוע דם ישראל מופלה לרעה מדמו של הגוי? אם אתה מתפלל, בין דין לדין ובין נגע לנגע, מדוע יש דינים, צרות, מחלות שנוחתים על ישראל ולא על הגויים? כי יפלא ממך דבר. אתה לא מבין. מה זה המשפט הזה, בין דם לדם של היהודים לגויים? בין דין לדין, בין נגע לנגע, בין היהודים לגויים? התשובה, דברי ריבות בשעריך, בעוון המריבות ושנאת חינם, כל הדברים האלה באים. כך אמר רבי מרדכי בנט מניקלשבורג. אז אם כן, רואים איך פועלים באהבה, איך משיגים אהבה, איך מרגישים באהבה, איך מסייעים באהבה, ורואים מה שנאה גורמת, ואחר כך מתפלאים למה? למה באים ונוחתים צרות ובעיות וכל מיני דברים? הנה, יש נקודות לעיון ולמחשבה. אבל למרות כל הדבר האחרון שסיימנו, צריך לסיים בדבר טוב, לכן, ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקוראי עונג שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שביעי שבת. עם מקדש, מקדש, מקדש שביעי שבת. ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומרי, שומרי, שומרי שבת, וקוראי עונג שבת. תודה רבה, שבת שלום.